הישג 5. הישג 5 עוסק בהבנה ופרשנות ההלכה או המשנה. עקרונות הישג זה במשנה הם: מכיוון שהמשנה נכתבה בתמצות, עלינו להוסיף לה משפטי פרשנות על מנת שנבינה כראוי. גם הטעמים אינם מופיעים בדרך כלל במשנה, לכן נדרשת ההבנה והפרשנות. המחלוקות שבמשנה מתבססות על עקרונות יסוד אותם עלינו להבין בבואנו ללמוד את המשנה. מאחר והמשנה הפכה מתורה שבעל פה לטקסט כתוב, הוביל הדבר לפרשנויות בהבנת הטקסט. לכן עלינו להיעזר בפרשנים על מנת להבינה כראוי. נביא דוגמה לשאלת הבנה מתוך המשנה במסכת פסחים. מזגו לו כוס ראשון, בית שמאי אומרים מברך על היום ואחר כך מברך על היין, ובית הלל אומרים מברך על היין ואחר כך מברך על היום. במשנה זו לא נכתב נוסח הברכות. על התלמיד להבין באילו ברכות מדובר. עקרונות היסוד בהלכה הם: אם במשנה התלמיד נחשף למחלוקות, בהלכה הדבר מועצם. כאשר התלמיד לומד את ההלכה, עליו לקשר בין הדעות ולמצוא את ההלכה הנוהגת בביתו על מסורת עדתו. כמובן שבהלכה אין מקרה אחד לכולם, ויש צורך בהבנת התנאים והנסיבות הספציפיות שעל פיהם נפסקה ההלכה. על התלמיד להכיר את המדרג ההלכתי החל מן המצווה מן המובחר ועד לשעת הדחק. כמו למשנה, גם להלכה ישנם טעמים, אולם לא תמיד הם יופיעו במפורש. יש לעיין בפרשנים כדי ללמוד את הטעמים. עיקר לימוד ההלכה צריך להוביל את התלמיד ליישום בחיי המעשה. להלן דוגמה לשאלת הבנה בהלכה מתוך סעיפים העוסקים בצום יום הכיפורים. בין 11 שנה שלמות בין זכר בין נקבה מטענים ומשלימים מדברי סופרים כדי לחנכם במצוות. והשאלה היא, לדני מלאו 11 שנים, הוא לא יודע אם הוא חייב לצום ביום הכיפורים. בחרו את הדין הנכון במקרה שלו. ההלכה מביאה אותנו ליישום הלכתי מעשי בחיי היום יום של התלמיד. אלו מטרות המשנה בהישג זה. אלה המיומנויות הנדרשות בלימוד. כמו כן, להלן מטרות ומיומנויות ההישג בהלכה.